שלום לכולם, היום נדבר על אלבום פרוזן. אנחנו נסתכל על האלבום ונסתכל קצת על המדבקות. אז בואו נתחיל. טוב, אז כמו שאמרתי, אנחנו נראה את האלבום ונראה את המדבקות. יש לי כאן את האלבום ויש לי כאן חבילה של 50 מעטפות. נפתח קצת מעטפות, נדפדף ונראה קצת את הפרטים. כמובן האלבום הזה הוא של פניני, מתוך הסרט של דיסני פרוזן. אני לא כל כך מכיר את הסרט עצמו, אז אני אשמח קצת לפרטים אם מישהו ירצה להוסיף. האלבום עצמו מגיע עם מדבקות שמחוברות אליו כאן, שאפשר להוציא ולהדביק. וגם עוד ארבע מדבקות, עוד ארבע מדבקות כאן בסוף. טוב, אז בואו נדפדף קצת ונראה. אנחנו רואים כאן את השם, וכאן קצת סיפור. Me to Adorable Sisters, מדובר כנראה פה על איזה שתי אחיות. בואו נסתכל. Two Special Sisters. שוב פעם, הכל כאן מסופר, כנראה שזה קצת חלק עם המצטרף למדבקות עצמם. פריסיס אנה, האלבום הוא באנגלית, קצת סיפור. אנחנו רואים פה שכל קבוצת דפים היא בצבע שונה, כל דף בעצם מסופר על סיפור אחר. פה על קריסטוף ואנה, פה על מג'יקל פרנדס, חברים קסומים, ופה רשום Who are you the most like, את מי את אוהב הכי הרבה. כאן זה דף כזה שנפתח בקיפול. יש לנו כאן את הדמות הזאתי, שאין לי מושג איך קוראים לה. פה כנראה שצריך להדביק איזה שם מדבקות או שלא, גם לא מכיר כל כך. בואו נראה. זה בעיקרון אלבום. הנה גם פה, גם זה נפתח לעוד משהו. What is your style? אוקיי, בוא נראה עוד קצת סיפורים. מאוד יפה, מאוד מזכיר את דיסני. נסתכל. אוקיי, זה האלבום, הודפס באיטליה דרך אגב, הודפס באיטליה, הנה עכשיו אתם יכולים לראות, הודפס באיטליה בפניני, וזה הגב של האלבום עצמו. אוקיי, 2014, יפה. ונעבור לקופסה עצמה, זו קופסה של 50 מעטפות. בואו נסתכל קצת. פרוזן, אלבום סטיקרס, עוד קצת זה. מה יש לנו פה? עוד קצת פרטים. כאן מחירים שונים בחול. מצוין שיש פה 50 מעטפות. ובוא נפתח. בוא נראה איך פותחים את זה בצורה הכי נכונה. שנייה אחת. שנייה אחת נפתח את זה. הופה, פתוח. אלה המעטפות, בחרתי כמה. זאת המעטפה, בואו נסתכל קצת. שוב פעם, אותה תמונה, פניני. בואו נעבור למעטפות הראשונות. פותחים את המעטפה הראשונה ונראה איזה קלפים יצאו לנו. אוקיי, כמו שאנחנו רואים, זה בעצם סצנה מתוך הסרט. מאוד יפה. יש גם את הבחור הזה, ויש גם את הבחור הזה. אוקיי. רק מישהו יכול להגיד לי איך קוראים לו, זה מאוד יעזור. ודרך אגב, המדבקה הזאת היא מדבקה שקופה. זאת אומרת, יש כאן, היא בעצם גזורה לצורה של הראש של האיש קרח הזה.
זה הגב של המדבקה עצמה. אוקיי. בוא נעבור ונראה עוד קצת. אוקיי. אז כנראה שתי האחיות, זה הסיפור שלהם. כמו שכל פה קורה בשלג. אוקיי, ככה. יפה מאוד. והנה עוד אחת. אני רואה פה שזה רשום בכלל באנגלית. ראינה, דז נגלית. שאין לי מושג מה זה, אבל בטח זה קשור לפרוזן. או שלא. מי שיודע גרמנית גם מוזמן להגיד. אוקיי, מה יש לנו כאן? הנה, יש לנו פה עוד אחד. עוד זה, רק שנייה. אוקיי, הנה. יש לנו כאן עוד מדבקה אחת, בעצם היא קצת זוהרת, כסופה, שמשלימה איזשהו פאזל. בואו נפתח עוד אחת. בוא נראה, 1, 2, 3, 4, 5. 5 מדבקות במעטפה. אוקיי. שוב פעם, סיפור של שיחה, מתאהבת באיזשהו מישהו. הנה, אנחנו רואים אותו כאן, הוא נסיך. שוב פעם, אני לא מכיר את הסיפור. אשמח לדעת פרטי. ואם יצא גם נראה את הסרט. בוא נראה. יש לנו פה עוד מעטפה אחת. את המדבקה הזאת כבר ראינו. גם זאת מעטפה, מדבקה קצת כסופה, כמו שאתם רואים, משתקפת. עוד מדבקה, ואת זה גם ראינו. היי, בוא נעבור. ועוד מעטפה אחת. אוקיי, בואו נראה, הנה היא. יפה. ממש הסיפור עצמו. בואו נראה איך אני עוד אחת. מעניין אם אלה שתי האחיות. את זאתי גם ראינו, גם זאתי מדבקה בעצם שקופה, רק הדמות עצמה. יש פה איזושהי טירת קרח, והנה עוד אחת. הנה עכשיו אולי אתם מצליחים לראות את החיתוך במעטפה עצמה, קצת נקרב אותה, הנה יפה מאוד, והנה עוד אחת, עוד מדבקה שראינו. ובואו נפתח עוד אחת, מעניין לראות אם יצא משהו קצת אחר. נפתח עוד אחת. די הרבה. הנה מדבקה די חמודה. בבקשה. שימו לב שבעצם המדבקה היא, אם אתם צריכים להסתכל, החיתוך שלה היא לא עד הסוף. הוא לא עד הסוף. זאת אומרת, יש פה איזשהו ריבוע שצריך להוציא את הקלף משם. הנה עוד אחת. וזהו, זה היה פרוזן. אלבום נראה מעניין, אני אמשיך לאסוף אותו עד שאני אמלא את כולו. אם יש למישהו משהו להוסיף, זה רק יתרום קצת להכיר את הסרט עצמו. ותודה שצפיתם, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי, להתראות.